להשליך את אור הקוצים לאש. זרקי את אור הקוצים ללהבות, וכך תשברי את הקישוט. לא, זאת לא הדרך! אז הוא כן סיבר לך! רק היום כמה שעות, גם אני רוצה לראות מה יקרה הלילה עוד לנסיכה ולכיפור. נו באמת! נורית תהיה די אמיצה, לא תתפתה לשום עצה. תשתקי שרק! אם תתאפק עד למחר אז הקישור סוף סוף יושר. אוי נו באמת! יברה, תן לי לאחר, נחליף הפוך ביום אחר. בבקשה, עוד קצת ודאי. כדי יהיה לך כדאי. מספיק! את מזמינה צרות. איך אני? במשמרות. זה ממלכתי, זה לא חוקי שבתוכה את החכית. ושני, אם יום לא די לך ותעיר למברומים, איך בכלל ירד הלילה ואיתו שעת הקסמים? נו, בכלב סודק, חבל, לכן ברירה, הכלב מחורת. נכון שאת הדוד השמש אתם אוהבים יותר, ממר ירח הדרכן שכל רק רוקן בו כל הזמן? סליחה? נכון שתזכרו כל פרט ותספרו לי מה קרה? פטפטנית! סכסכנית! קיש קיש מכאן מספיק ודאי! את כבר פולשת הזמנים, סוף יצחו לברדה! אני טוב, לילה. הלילה השלישי! היה זה לילה קשה מאוד עבור הנסיכה נורית. דבריה של המלכה לא נתנו לה מנוח. מה אם המלכה צדקה? הדרך הקוצים ריקה. מה אם דווקא כיפור טועה? ישרוף אותה, זה כנראה... לא! הזריד את אימות פחד! לא שמע? כולנו יחד! לא! ניתן לה לארוז בוכה וגם נצא להפסקה.